תחשבו רגע על זה. מה אם רוב האנליסטים הפיננסיים מסתכלים על השווקים עם עין אחת עצומה? בסקירה הזאת אנחנו הולכים לחשוף רעיון שהוא לא פחות ממהפכני, מתוך ספרו של לואיס מנדלסון, רעיון שמציע דרך חדשה לגמרי להבין את המערכת הפיננסית המורכבת שסביבנו. אבל לפני שצוללים פנימה, בואו נתחיל עם שאלה אחת, שאלה שהיא בעצם הכל. האם אנחנו באמת רואים את כל התמונה? השאלה הזו היא לב ליבו של כל מה שנגלה יחד בדקות הקרובות. וכדי להבין את העומק של השאלה הזאת, נעזר במשל עתיק. מכירים את הסיפור על 6 עיוורים שפוגשים פיל בפעם הראשונה? כל אחד מהם נוגע בחלק אחר של הפיל, ומגיע למסקנה שונה לחלוטין לגבי מה זה. המשל הזה הולך להיות המדריך שלנו, והוא ימחיש לנו בדיוק איפה הטעות הגדולה בניתוח המסורתי. וזה כמובן מוביל אותנו ישר לבעיה המרכזית, לחלק הראשון שלנו, מסחר עם מה שאפשר לקנות ראיית מנהרה. בואו נבין למה הגישה הזאת היא לא רק מוגבלת, אלא ממש מסוכנת. אז ככה, השיטה הקלאסית, הניתוח הטכני המסורתי, מתמקדת תמיד בשוק אחד בלבד, בכל פעם. זה כאילו כל שוק הוא אי בודד, עולם ומלואו שקיים בתוך בועה, מנותק לגמרי מכל מה שקורה סביבו. וזה מחזיר אותנו ישר לפיל שלנו. ההוא שנגע בחטא היה בטוח שזו חנית. זה שמששת החדק היה משוכנע שזה נחש. הנקודה המדהימה היא שכל אחד מהם צודק, במידה מסוימת, אבל שניהם טועים בגדול לגבי מהות הדבר. הם רואים חלק, לא את השלם. וזו בדיוק הבעיה. ראיית המנהרה הזאת יוצרת תפיסה כל כך חלקית, כל כך לא מדויקת של מה שבאמת מתרחש בשוק. כשמסתכלים רק על חתיכה אחת מהפאזל, פשוט מפספסים את כל הקשרים החשובים, את הדינמיקה, ובסופו של דבר, את מה שעומד לקרות. אז למה הגישה הישנה והטובה כבר לא מספיקה? כאן אנחנו מגיעים לחלק השני, והתשובה היא די פשוטה. העולם משתנה לגמרי, אבל משום מה שיטות הניתוח נשארו תקועות אי שם בעבר. תדמיינו את השווקים הפיננסיים של ימינו כמו שורה אינסופית של קוביות דומינו. נפילה של קוביה אחת בשוק אחד יכולה להצית תגובת שרשרת עולמית תוך רגעים. הכלכלה הפכה לרשת גלובלית אחת ענקית שבה הכל מחובר להכל. ומה הניע את השינוי העצום הזה? ובכן, זו סוג של סופה מושלמת. יש לנו התקדמות טכנולוגית מסחררת שפשוט מחקה מרחקים לצד פתיחת שווקים גלובליים דרך שכר חופשי ודה-רגולציה. כל אלה שזרו את הכלכלות בעולם זו בזו באופן חסר תקדים. והנה הוכחה ויזואלית מדהימה. תראו את הגרף הזה. שימו לב כמה קרובות התנועות של מדד הנסדק, שמייצג טכנולוגיה אמריקאית, למדד של מניות צמיחה באמריקה הלטינית. על פניו, שני עולמות שונים לחלוטין, אבל במציאות הגלובלית החדשה הם רוקדים כמעט באותו קצב. זה פשוט מראה שהגבולות התשתשו. וזה מעלה את השאלה המתבקשת. אם כל השווקים מחוברים, אם הכל קשור להכל, איך יכול להיות שהניתוח שלנו נשאר מבודד? איך אנחנו אמורים להתאים את כלי העבודה שלנו למציאות החדשה והמחוברת הזו? אוקיי, וכאן אנחנו מגיעים לפתרון, לחלק השלישי והמרכזי של הסיפור שלנו. זה הרגע שבו מפסיקים למשש את החלקים, וסוף סוף מתחילים, ובכן, לראות את הפיל כולו. אז אנחנו חוזרים למשל שלנו, אבל הפעם עם תובנה חדשה. המטרה היא לא רק לזהות שמדובר בפיל. המטרה היא להבין איך כל החלקים שלו, החדק, הרגליים, הזנב, עובדים יחד, איך הם משפיעים אחד על השני כמערכת אחת שלמה ודינמית. וזה מביא אותנו למושג המפתח, ניתוח בין שוקי. מה זה אומר בתכלס? זה ניתוח של יחסי הגומלין בין שווקים פיננסיים שונים. המטרה היא לזהות ולצפות שינויים בכיוון. במקום לשאול מה קורה בשוק הזה, מתחילים לשאול איך שווקים אחרים משפיעים על השוק הזה, ואיך הוא משפיע עליהם בחזרה. האנלוגיה הזו מהמקור היא פשוט גאונית. זה ההבדל בין לראות ריבוע שטוח, דו-מימדי, לבין להבין קובייה תלת-מימדית. הניתוח בין שוקי מוסיף את מימד העומק הזה, שכל כך חסר בגישה מסורתית. פתאום רואים את התמונה המלאה. אוקיי, אז הבנו את הגישה החדשה. היא הגיונית, היא מעניינת, אבל מה זה נותן לנו בפועל? מה התועלת המעשית? בואו נעבור לחלק הרביעי ונגלה את כוח העל האמיתי של הגישה הזו, היכולת לחזות במקום רק לעקוב. הניתוח המסורתי מסתמך כמעט כולו על מה שנקרא אינדיקטורים מפגרים. כלומר, הם יכולים להגיד לנו בדיוק איפה השוק היה, אבל אין להם מושג לאן הוא הולך. זה ממש כמו לנהוג, כשמסתכלים רק במראה האחורית, אפשר לראות את הדרך שעברנו, אבל לא את הסיבוב החד שמחכה לנו קדימה.
וההשוואה הזו מראה את ההבדל בצורה חדה. הגישה הישנה של עקיבה אחרי מגמה מסתכלת אחורה. היא תמיד מגיבה באיחור, תמיד נמצאת צעד אחד אחרי השוק. הגישה החדשה של חיזוי המגמה מסתכלת קדימה. היא מנסה להוביל, לצפות מראש את השינוי. זה הבדל של יום ולילה. וזו היא התועלת האדירה. על ידי הבנת יחסי הגומלין בין השווקים, אפשר להשתמש באינדיקטורים מובילים כדי לצפות שינויים לפני שהם בכלל קורים. זהו יתרון עצום. זה ההבדל בין להיות מופתע מהמציאות לבין להיות מוכן אליה. וכך הגענו לחלק האחרון והמסכם. החלק שבו נחבר את כל הנקודות ונבין שהמסר כאן גדול הרבה יותר, ולא נוגע רק לעולם הפיננסים. לואיס מנדלסון עצמו מסכם את זה נהדר. הוא אומר שכלים של ניתוח בין שוקי דורשים התייחסות רצינית. מבחינתו, זו לא סתם עוד טכניקה. זו ההתפתחות ההגיונית וההכרחית של הניתוח הטכני בעידן הגלובלי שלנו. אבל אם יש דבר אחד שלוקחים מכל זה, הוא באמת גדול יותר משווקים ומניות. זו דרך חשיבה. זו הבנה עמוקה שכדי לפענח כל מערכת מורכבת, אנחנו חייבים להרים את המבט מהפרטים הקטנים, לחפש את התמונה הגדולה ולגלות את אותם קשרים נסתרים שמחברים הכל יחד. וזה משאיר אותנו עם שאלה אחת אחרונה למחשבה. אילו עוד מערכות מורכבות בחיים האישיים שלנו או בעולם הגדול, נוכל להבין הרבה יותר טוב אם רק נפסיק להסתכל על החלקים הבודדים ונתחיל לחפש את הקשרים הנסתרים שביניהם.